קוראים לי ירח שמהר. הגעתי לפנימיה לפני 4 שנים. החיים בויצו נהלל אלו חיים שאני ממליץ לכל אחד, שהמצב בבית שלו לא הכי טוב, ומצב המשפחתי שלו די קשה, והוא מחפש דרך לברוח. בויצו נהלל פשוט נותנים לך מסגרת עם ערכים. אני הולך לפגוש את שאול מופז היקר. יש לי מלא שאלות לשאול אותו, ואני מקווה ללמוד דבר עוד שניים על הבן אדם. מה שלומך? בסדר. כמה שנים אתה בויצו? אני בויצו נעלה ל4 שנים. אני בכיתה י"א. וואו. אני הגעתי לשם, הוריי גרו באילת. היה מצב כלכלי לא קל בשנות ה-50. אבל אבי מאוד האמין בחינוך. לכן הוא חיפש בארץ בית ספר. וזהו, ככה אני הגעתי לנעלה ל4 שנים. זה היה לי בית, זה היה לי גם מקום שבו רכשתי את ההשכלה הראשונה שלי ואת השפה, ובעיקר את החברים, ואת ההיכרות עם ישראל. מה זה להיות ישראלי? מה זה מדינת ישראל? איך היו החיים שלך בנהלל מבחינת הלימודים, החברותא, מקום העבודה? קיבלתי המון, אם זה ארוחות שישי כיפיות, אתה יודע, לשבת עם החבר'ה, לנגן קצת. אני מתרשם שאת סך הכל נהנה שם מאוד. כן, אני... ורגעים קשים היו? היו לא מעט. למשל, השנה הראשונה שלי, היא לא הייתה הכי פשוטה. כי בעצם הכל חדש והכל זר. ולא היה לי שם אף אחד. ואיפשהו זה גם היה תרבות שונה. ואז עם הזמן, פשוט... התחברנו כקבוצה ונהיינו כזה חברים הכי טובים כן. אחד של השני. לי היה קשה מאוד גם בשנה הראשונה, קודם כל הריחוק מהבית, שכולם היו נוסעים הביתה, אז אני הייתי נשאר שם. וזה היה באמת רגעים קשים, שפעם אחת הסתרת אותם, כי לא רצית שידעו, ופעם שנייה זה היה מתוך כורח הנסיבות, לא הייתה ברירה אחרת. לא תיארתי לי שזה הולך להיות בלי אבא ואמא. אז הבנתי זהו, אתה נשאר פה לבד עכשיו, ואתה לנפשך. אבל בסוף, הזמן עושה את שלו. אחרי שנה אני כבר התאהבתי במקום. זה היה בשבילי בית שני. יש איזה כלי או עצה שאתה ככה יכול לתת לי להמשך החיים, אחרי הפנימיה או בצבא? אני חושב שאחד הערכים שאותם הבאנו איתנו מויצו נהלל ומהבית, הייתה העובדה שלפעמים יש מכשולים ומאמורות וקשה. אתה אומר, אני לא מוותר, אני נעלה לי, אני ויצו נהלל, אני לא מוותר, אני נעלה לי, אני אשיג את זה. אתה מביא איתך גם ניסיון, גם חברותא, וגם אותם ערכים של עבודה, של חברות, של לימודים, של הצלחה, וגם התגברות על בעיות ומכשולים. הייתה תקופה ממש מרתקת, היא לא הייתה קלה מבחינת התחושות, והעובדה שאתה לא קרוב לבית, לי זה היה מאוד קשה הדבר הזה. וזה גם ייצב לי את החיים, אין לי ספק. גם אותי, המקום הזה שינה קצה לקצה. אבל בסוף שאתה מסתכל על זה, אתה אומר, זו הייתה תקופה מדהימה, אני לא בטוח שלי הייתה חלופה אחרת. ואני מאמין שזה ייתן לך המון כוחות בעתיד להצליח בכל צומתי החיים.